איזה צבע אנחנו? הם היו אדום אתמול. איך קוראים לזה שהכדור יוצא לבחוץ? למה הם לא מוסרים לזה עם השחור? לא כואב להם באצבעות של הרגליים שהם בועטים? מאמי, בוא רגע. מאמי, מה זה נבדל? מאמי, מה זה נבדל? זה נבדל? איך עשו את הפסים בדשא? מאמי, פאול זה טוב לנו? למה הוא תופס את הכדור עם היד והם לא תופסים את הכדור עם היד? למה הגרביים שלהם עד למעלה? מאמי, תראי מגף. זה חתיך. משעמם. מאמי, אני בא, אתה מעביר. מאמי, פאול זה... מאמי. מאמי! מאמי! מאמי? מה, עוד פעם כדורגל? נבדל... הבנתי מה זה נבדל. היה נבדל. מה זה נבדל? מאמי, אתה יכול להניח שנייה? מאמי, תניח טיפה. אתה יכול להגביר. תניח טיפה. אתה יכול להקליט ולראות אחר כך? מאמי, מה זה נבדל? מאמי, עוד כמה חציות יש. מאמי, תעשה לי נס. מאמי, לעשות לך שייק? אני עושה לך שייק. מי עשה לך שייק? אתה לא אוהב אותי. מי אוהב אותי? אז מה אמרתי? אתה יכול לחזור על מה שאמרתי? אתה לא יכול לחזור על מה שאמרתי. כי אתה זז. מאמי, תקרא לי שבקאם יעלה. למה ברזיל לא ביורו? פיק על הגול. מאמי, מי ניצח? מי?